שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים ללמוד מהספר אפשר גם אחרת של משרד החינוך. השאלה היא כזו: מה הייצוג האלגברי של פונקציה קווית ששיפוע הגרף שלה הוא מינוס חצי והיא עוברת דרך נקודת החיתוך של הישר y שווה 2x ועוד 5 עם ציר ה-y? אז קודם כל נפרק את השאלה. שואלים אותנו לגבי הייצוג האלגברי של פונקציה קווית. אנחנו מחפשים ייצוג מהצורה y שווה ל-mx ועוד b. בהמשך אומרים לי ששיפוע הגרף שלה הוא מינוס חצי. אז אני יודע שה-m שווה למינוס חצי. ובהמשך, אם אתם שמים לב, אומרים לי והיא עוברת דרך נקודת החיתוך של הישר y שווה 2x ועוד 5 עם ציר ה-y, אז מה שאני יודע, אם היא עוברת דרך נקודת החיתוך עם ציר ה-y, אמורים להציב פה ב-x 0, וברור שאנחנו נקבל את ה-b. אז זה 0.5. ברגע שאני יודע שהנקודה היא 0.5, אני מיד יכול להסיק שה-b שלי הוא פשוט 5. אוקיי? ברגע שיש את נקודת החיתוך עם ציר ה-y, זה ממש מיידי. לכן y שווה למינוס חצי x ועוד 5. קחו כמה שניות, ודאו שהכל ברור. אם עדיין יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב ולשאול. אם הכל היה ברור, אנא כתבו לי שהכל ברור, וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה, להתראות בהמשך.